קודם הוא אומר. תתחיל. השיר יקר. פתאום הלך ממני הלך איתך גם החלום אל בית ריק חזרתי מכתב השארת לי הוא אמר הכל כתבת שאתה אותי שבאמת היית אך את עצמך מצאתי פה נתת לו את הכל זהו שלום, זהו בן זונה לא, אבל הפזמון, יאללה. איזה שטויות עשית בן זונה